בתור אימא, אני מרגישה שבן שלי חי. כבר 32 ימים ורד, אמו של חנניה בלונקה, מנסה להבין מה עלה בגורלו של בנה. כמעט כל לילה יש לי חלום איתו, שהוא מדבר עליי, שהוא נכנס הביתה. עוד יום, ואולי מחר, הוא כן יגידו לי משהו כבר, עוד מעט הוא יגיע. זה מאוד קשה. חוסר ידיעה לאמהות, זה דבר נוראי. חנן חגג במסיבה ברעים עם ארבעת חבריו, בהם כדורגלן העבר ליאו אסולין, זכרו לברכה. כשהחל הטבח, נכנסה החבורה לרכבו של חנן וברחה מהמקום. המחבלים השיגו אותם סמוך לקיבוץ מפלסים, שם נמצאו גופותיהם של ארבעת חבריו. גופתו של חנן לא הייתה שם. אנחנו יודעים שהחברים שהיו ברכב נרצחו, הובאו למנוחות באזור הרכב, אחד הוא בתוך הרכב נמצא, עוד שלושה מחוץ הרכב, בקרבה, וחנה נעלם. עכשיו זה תעלומה, כי מה זה נעלם? אי אפשר לבלוע אותו, האדם לא יכול לבלוע אותו. חברים, אני פה, הכל פה שטח מלחמה, בדיוק בנקודה. כך נראה הרכב של חנן אחרי שכוחות הביטחון הגיעו לאזור, מה שחיזק אצל המשפחה את ההשערה, כי ייתכן שחנן נחטף. אנחנו רואים שהאוטו של חנן לא שרוף. אנחנו רואים שהחברים שלו שנרצחו הגיעו בשלמותם. אז אנחנו מבינים שהאזור הזה לא נשרף. אנחנו יודעים שלמקטע הזה נמצאו הרבה אזיקונים. אנחנו יודעים שיש חמישה נעדרים במקטע הזה שנעלמו בשעה הזאת בערך. בתחילה המתינו בני המשפחה לבשורה כי חנן נרצח, אבל הזמן עבר. חבריו כבר הובאו למנוחות והם עדיין לא קיבלו תשובה. אנחנו מחפשים, אבל אנחנו מחפשים לבד, והמדינה לא איתנו בתוך זה. כי למדינה אין שום דבר ודאי להגיד איפה חנן. יש חוקר שמנסה לחקור, אבל מעבר לזה אנחנו בגלל זה מגיעים למסקנות האלה לבד. איפה חנן? באותה שבת עקבה משפחת יבלונקה בטלוויזיה אחרי מה שקרה. הם לא ידעו בכלל שחנן היה במסיבה. אחותי נכנסת פה בדלת ושואלת איפה חנן. ואחרונה, בדיוק אנחנו חושבים לחייג רגע לחברים, לראות אם הם קמו וזה, אומרת לנו תעצרו, הוא כנראה במסיבה. הסתכלנו עליה, חשבנו שאנחנו מדמיינים, אנחנו אומרים לה איזה מסיבה. היא אומרת מה שאתם רואים בטלוויזיה. יש בה פייסבוקים שהיא רואה שמחפשים את ליאור, אסולין. והוא חבר של חנן, זה אבא שלי יושב, מקוח טלפון, מתחיל לצלצל למשפחת אסולין. אחות של ליאור מאשרת לאבא שלי, שחנן עשה עם ליאור למסיבה. חנן גרוש ויש לו שני ילדים, מדי פעם מתגורר בבית הוריו, אף פעם לא נפרד מהם. ילדים מאוד מזכירים לי אותו, הם מאוד דומים לו. שומרים עליהם. אנחנו שומרים עליהם. שומרים עליהם, הם יודעים שהוא נהדר. פחות חושפים אותם לטלוויזיה, לזוועות. מרחיקים אותם מהמסכים. לזוועות שלא יחשבו אולי עובר זוועות כאלה, מרחיקים אותם. הם שואלים מתי הוא חוזר, מתי הוא יחזור הביתה. הם באים לפה, הם יודעים שהוא ישן פה. אז הם באים לחדר, הילד, ושואל אותי, הוא רואה שאני ישנה בחדר של אבא שלו. אז הוא שואל אותי, מתי אבא שיחזור הביתה? מה אני אמורה להגיד? מה אני אתן לו תשובה? משפחתו אומרת כי במצב הנתון המדינה לא יכולה להזניח את הנעדרים, וייתכן שאותם נעדרים כמו חנן נמצאים בשבי חמאס. הזעקה שלנו שהנעדרים יהיו ברשימת החטופים, באותה רשימה. שום הבדל קטן לא יהיה ביניהם. ואי אפשר לבוא להגיד שבגלל שאין ודאות איפה הם, אם הם בכלל חטופים, כל הזמן שלא מוצאים משהו אחר, והמשהו אחר אחר הזה זה רק נרצחים. מה זה נהדר? או שהוא נרצח, או שהוא חטוף. אין אופציה אחרת. הבית בתל אביב מתנהל כחמל. כל בני המשפחה ממשיכים לאסוף עוד מידע, לספר לאדם נוסף על חנן. ורד רואה בדמיונה את הרגע שבו תפגוש את בנה. אני לא יכולה לחשוב עליו שהוא נעלם לי. אמרתי, אם הוא ייכנס לפה עכשיו, אני בטח מחזיקה אותו ולא עוזבת אותו. פשוט מאוד, אני מחבקת אותו ונשקת אותו ולא אעזוב אותו. רק שיחזור. רק את זה אני רוצה, שרק יחזירו לי אותו.